למרות שזו הייתה הטיסה הכי ארוכה שעשינו אי פעם. 43 שעות רצוף במטוס. היה לנו לעונג להשיב אתכם הביתה. תעשו תשבו בכלל בבידור, תשמעו את חשיבותו של הביחד. ביחד ננצח את הקורונה ונעמוד בכל אתגר בעתיד. שבת שלום, בריאות שלמה לכולנו, לסיום יש לי בקשה. אני מבקש שתשירו יחד עם הצוות הנפלא והמדהים שלנו את השיר "כל העולם כולו גשם צר מאוד". אני אתחיל ואתם תמשיכו. כל העולם כולו גשם צר מאוד, גשם צר מאוד, גשם צר מאוד. כל העולם כולו גשם צר מאוד, גשם צר מאוד. קחו את זה מפה. Solo se va, solo se va.